מאז שאנחנו נפגשים, בפעם שנייה, אני מאחל לנו עוד המון המון פעמים בעתיד. והיופי של הקרן הזו מבחינתי, היא שהיא לוקחת חבר'ה צעירים, שעוד אין להם קריירה, ונותנת בהם את האמונה שיש להם עתיד מזהיר. אנחנו לשמחתי כבר נמצאים בעיצומו של העתיד הזה, אבל היום כשזכיתי שוב לכבוד הזה שיפה הזמינה אותי להשתתף כאן בקונצרט, מאוד מאוד רציתי לנסות ולהעביר הלאה את המתנה הזו שאנחנו מקבלים. וזה האמת שזה הסתדר לי מצוין עם איזו ילדה שפגשתי. קודם כל נורא התחברתי אליה בגלל שהיא גם נגנת על כלי איזוטרי. כלומר, אם אני מנגן על מנדולינה, אז היא מנגנת על מפוחית, זה לא פחות מוזר. ושנית, היא כל כך מוכשרת, שאתם לא מבינים איזה כיף זה. אני רוצה, אבל באמת, תשקיעו מכל הלב, אני יודע שאתם כבר קצת עייפים. זה הזמן להתעורר. מחיאות כפיים סוערות לאריאל בר. Thank you.
לתוכנית או לא. בגלל שלמעשה כבר ניגנתי אותו פעם כאן בקונצרט של הקרן. משתדלים לחדש כל הזמן. אבל באמת ש... היא רצינית, קונצרט. אבל לא, אני מחלק אותה, זה לא... אבל האמת שהיא פשוט מגנת כל כך יפה שהיינו חייבים לעשות את זה שוב. זה קטע שכתבתי לאשתי, עוד לפני שהיא הייתה אשתי, ולשמחתי היום היא אשתי. ואני אוהב אותה מאוד, היא כמובן באה חיים, תיקון. ועכשיו אריה תגיד לנו את זה, קוראים לזה ניקס, תהנו.
אלטור כהן, אריאל בר, חזי חי, שי רן וגלעד אמסלם.